ערב טוב לכולם. בחרתי לפתוח בתמונה הזאת כדי להציג את עולם הסטארט-אפ הישראלי. בכלל, את כל מה שאתם רואים פה זה בעצם עולם הסטארט-אפ, כשהכחולים מייצגים את הסטארט-אפ למטרות רווח, ואם אתם מסתכלים טוב-טוב, אתם רואים כמה נקודות צהובות בתוך הקהל הזה, שהם מייצגים בעצם את העשייה החברתית בתוך המדינה שלנו, ובשביל זה אנחנו פה, בשביל להגדיל את זה. אז מה זה בעצם יזמות חברתית? אני חושב ששווה רגע להתעכב על זה. יזמות חברתית נוסדה בדיוק מהפער, או נוצרה מהפער, שבין עמותות לבין עסקים, לבין עסקים למטרות רווח. מה שקורה בעמותות, שהכל בעצם נבנה ויכול להמשיך את התהליך שלו מכספי תרומות. ובעסקים פשוט חושבים על שורת הרווח בסוף ולא מסתכלים על כל מה שקורה מסביבנו. אז פה נוצרה היזמות החברתית, וזאת גם לדעתי הסיבה שהמכללה האקדמית החליטה לפתוח את החממה ליזמות חברתית. התהליך בתוך החממה הזאת היה מדהים, אני אכנס אליו עוד רגע. אני רוצה אבל להגיד שעל כל הדברים שעברנו שם, אני הגעתי באפס רקע על יזמות ומה זה להקים עסק, ואיך בכלל ניגשים למקום הזה, ואיך לזהות צורך ואיך לזהות פתרון, ובמשך כל השנה הזאת קיבלנו תמיכה מדהימה, והרבה מאוד אנשי מקצוע באו וחלקו את הידע שלהם, ואני חושב שככל שהזמן עבר, הבנתי למה היה לי רצון כל כך חזק להגיע לתוך המסגרת הזאת ולתוך העולם הזה, כי כל הזמן חשבתי איך אני מייצר רווח ואיך אני מייצר כסף לעצמי בעיקר, אבל כל פעם היה חסר לי המקום הזה של אוקיי, עשיתי כסף, איך אני עכשיו מטיב עם האנשים שסביבי, עם החברה שסביבי, והופך את העולם הזה לטיפה יותר טוב ממה שהוא עכשיו. אז שם אני, זה המקום שלי ושם אני הגעתי לתוך החממה ליזמות חברתית. בתוך כל הטירוף הזה, בתוך כל השנה שעברנו שהייתה באמת אינטנסיבית בטירוף, בסופו של דבר עלה לנו איזשהו רעיון, ואני שנייה אקח צעד אחורה כדי להבין איך הגענו לרעיון הזה. אז השותף שלי חן גר בכרם התימנים, ובמשך שנתיים שהוא שם הוא הולך קבוע, לא שם לי את התמונה שלו כי הוא פחות רצה, אבל הוא הולך קבוע לבעל המכבסה, ו נוצר ביניהם קשר מאוד מאוד חזק, ויום אחד הוא פשוט אומר לכן, תשמע, השבוע הבא תצטרך למצוא על עצמך כבר מישהו אחר, שיחבס לך את הבגדים, כי אני סוגר את העסק שלי. ופה הבנו שיש איזושהי בעיה שהיא באמת רצינית, ושאנחנו רוצים להתעמק בה. אז נכנסנו באמת עמוק לתוך העולם הזה של עסקים קטנים, וגילינו ש-90% מהעסקים הקטנים מרכיבים את השוק שלנו, שזה המון. וכל שנתיים, 9 מתוך 10 עסקים, כי הוא כל שנה, 9 מתוך 10 עסקים נסגר, שזה נתון מטורף, והוא רק הולך וגדל. מה שאנחנו זיהינו זה בעיקר תזרים מזומנים לא יציב, חוסר בלקוחות, קושי בשיווק ותחרות גבוהה. וזאת הסיבה שהקמנו את רייזאפ. רייזאפ בעצם לוקחת כוח כלכלי, מאגדת אותו סביב עסק אחד, ולוקחת את כל הכוח כלכלי הזה, ומאפשרת לבעל העסק אשראי זמין. איך זה בעצם עובד? אתם בתור הצרכנים שמים 100 שקל, על כל 100 שקל שאתם שמים, אתם מקבלים 120 שקל, וככה, וסביב הפלטפורמה, הפלטפורמה באמת נוחה שדרך המובייל, שאומר, תראו איזו דוגמה קטנה, אתם יכולים לשלם לבעל העסק שלכם. מהצד של בעל העסק, הוא כבר בתחילת החודש, הוא לא צריך לדאוג אם הוא יקבל את הכסף, אם הוא לא יקבל את הכסף, הוא כבר יודע שיש לו לצורך העניין 20,000 שקל בכיס בתחילת החודש, שאתם הפקדתם בידיים שלו, והוא יכול לתת לו, ועכשיו יש לו כוח מול ספקים שהוא יכול להוריד את המחירים על, בהתמקחות עם ספקים שלו, יש לו אשראי שהוא יכול להשקיע אותו ב-1,001 דברים שהוא רק רוצה, וכמובן השיווק הוא שיווק ישיר של הקהילה שנמצאת סביבו, שזה החיבור שאותו הכי רצינו לחזק. אז לאן ממשיכים מכאן? בסוף החממה ליזמות חברתית, בסוף השנה הייתנו ועדת השקעות, ובסוף ועדת השקעות קיבלנו מהמכללה 15,000 שקל, שזה המון כסף, והתחלנו לפתח פלטפורמה. הפלטפורמה הזאת תהיה מוכנה עוד חודש, ואז אנחנו יוצאים לפיילוט באיזושהי קהילה, ואנחנו מאוד מקווים שהאימפקט יהיה חיובי,
ושנוכל להמשיך להרחיב את המודל הזה לעוד קהילות, ושבאמת נוכל ליצור את האימפקט שהחלנו לו. בנימה אישית אולי אני רק אגיד שהתוכנית הזאת הרחיבה לי את האופקים בטירוף, גרמה לי להכיר אנשים שמלווים אותי היום, ואני מקווה מאוד שהמשיכו ללוות אותי בעתיד, נתנה לי המון ביטחון עצמי, גם באופן אישי וגם מבחינת היזמות העתידית שאני אעשה, ובעיקר את האפשרות להאמין בעצמי יותר ויותר, ולדעת שאם באמת רוצים אפשר לעשות אימפקט חברתי אדיר, וזה בסדר גם להתחיל בקטן. אני בטוח שדברים גדולים יגיעו לכולנו פה ולכל מי שדיבר גם בעתיד. אז תודה רבה.